בא אורח את הארוחה הזאת, האורחת. אני יודע לי שאלה ספציפית, אני חייב להודות לך. רק מתרשם מהעבודות, אבל כאילו זה, הסגנון עצמו הוא מיוחד. כאילו השילובים של הדברים. נתחיל. כן, אם יש לך משהו לספר על זה, אני לא יודעת. כן, זו סדרה שנקראת בובה, ילדה בובה. והיא עוסקת במשחק ובכוח, במאזן המשחק והכוח. יש פה בובת בד שמשמשת את הילדה, היא צריכה אותה, היא נושמת אותה, אבל היא גם משתמשת בה. ויש גם יחסים מה יהיה? נתחיל מחדש? כן, קחי את הזמן, רק בואי קצת יותר לקרוא. כן, זהו, אני הבנתי שאני לא מסתכלת נכון. מבחינת ההסתכלות זה בסדר דווקא. כן? תסתכלי לפה. אוקיי. ראיתי אותך זז. כן, אבל תקחי עוד צעד לפה קצת. זהו. טוב, אז אני דינה לוי. אני דינה לוי, אני חברה בגלריה בנימין. אלה עבודות מסדרה שנקראת ילדה בובה מ-2004. דנות ביחסי המשחק והכוח, המתחים, פירוק והרכבה. כאילו, אם את מסתכלת אליו כל הזמן, אז אין צורך להסתכל למצלמה. כן, זו הבעיה שאני קופצת. להתחיל? כן. אני דינה לוי, חברה בגלריה בנימין. התמונות שאני מציגה בתערוכה הן מהסדרה ילדה בובה. הילדה עם בובת הבד שמשמשת אותה למשחק, לחפץ מעבר, הצורך שלה בבובה, ומצד שני הניצול שלה והשימוש שלה בבובה. הציור מבטא גם את יחסי הכוח עם המשטחים הגדולים והצבעוניות העזה, שהיא מכניסה את הלחץ הפסיכולוגי למערכת, הפורטרט עצמו, הפורטרט והחפץ. אחלה. עוד משהו? יש משהו שאת רוצה להוסיף אולי על איך שאת עובדת מבחינת השימוש בגוונים? זה מעניין אותי. אוקיי. בבקשה. הצבעוניות היא עזה, אני לא מתאימה צבע לצבע, הצבעים נלחמים אחד בשני, מי יוצא יותר טוב, וכתום יכול לשבת ליד ורוד, ליד אדום, וזה רק מגביר את האפקט של הלחץ והכוחניות, כמו במערכות יחסים. המשטחים הם גדולים, גרפיים, והם מתחרים בתווי פנים, שבדרך כלל כשיש תווי פנים, זה הדבר שקופץ ראשון והוא הכי בולט למבט של הצופה, אבל התחרות היא קשה עם המשטחים הגדולים של הצופה.